אז ראשית מזל טוב למשפחת ברמלי ולחתן הבר מצווה זוכה לקיים מצוות הנחת תפילין היום. ידוע שבעלי המוסר כותבים שכשאדם מניח תפילין, תפילין היא המצווה היחידית שלפי חלק מהראשונים, זה שתי מצוות, תפילין של יד ותפילין של ראש, ולפי חלק מהראשונים זו מצווה אחת שמתקיימת בשתי החלקים, בהנחה של תפילין של יד והנחה של תפילין של ראש. אנחנו רואים שיש הבדל בתוך התפילין, למרות שמבחוץ לא רואים את זה, אבל בתוך התפילין עצמם, הסופר כשכותב ומכין את התפילין, יש בהם חילוק. שאותם ארבע הפרשיות שכתובות בתפילין, קדש לי כל בכור והיה כי ויחה שמע וויהיה עם שמוע, התפילין של ראש זה מחולק לארבעה בתים נפרדים. ובתפילין של יד הכל נמצא בתוך בית אחד. יש להם את הסדר שמניחים אותם בתוך הבתים, שזה מחלוקת ידועה בין רש"י לרבנו תם, זה ההבדל בין תפילין של רש"י לתפילין של רבנו תם בסדר, שהפרשיות מחולקות, אבל לכל השיטות, תפילין של ראש יש לנו ארבע בתים נפרדים, תפילין של יד יש לנו בית אחד. כל זה נלמד מההלכה למשה מסיני. והשאלה היא, למה באמת יש את ההבדל בין תפילין של ראש לתפילין של יד? למה עשו את החלוקה הזאת? אומרים בעלי המוסר שכאן התורה לימדה אותנו יסוד חשוב מאוד. היסוד הזה הוא יסוד שנער שנכנס לגיל בר מצווה, מגיע לעול מצוות, צריך לדעת ולזכור אותו. והוא שהראש של האדם הוא יכול להיות מאוד פתוח להרבה דעות, להרבה מחשבות, להרבה כיוונים, להרבה שיטות, בכל דרכיך דעיו. אפשר לדעת את הקדוש ברוך הוא בהרבה צורות, וגם אפשר לשמוע כל מיני שיטות וכל מיני דעות. לפעמים שומעים מהאבא דבר אחד ומהמורה בבית הספר דבר אחר ומחבר דבר אחר, ולכל דעה ודעה יכול להיות מקום. ואף על פי כן, כשאנחנו צריכים להגיע הלכה למעשה, צריכה להיות מעשה אחד, דעה אחת. צריך לדעת שהדרך שהולכים בה היא דרך אחת. אפילו שאדם יכול לשמוע כל מיני דעות וכל מיני רעיונות, בשעת הביצוע חייב להיות ביצוע אחד ויחיד. לכן, תפילין של ראש יש לנו ארבעה בתים, שארבעה בתים אלה מחולקים לדעות, הדעות השונות והמגוונות. אבל כשמגיעים למעשה, שזה היד שהיא רומזת למשהו מעשי, שם הכל נמצא בבית אחד. מכיוון שיש דעה אחת שאיתה צריך ללכת ואותה צריך לקיים, כל אחד כמובן לפי שיטתו. אבל כאשר אדם גדל בבית של תורה, שירת שמיים, שחינכו תורכת בדרך התורה והמצוות, והוא כעת נכנס בעול מצוות, צריך לדעת לאמץ את הדרך הזו וללכת בה לאורך ימים ושנים. ברך את חתן הבר מצווה שיזכה בעזרת השם לגדול תורה ויראת שמיים, הצדיק, תלמיד חכם, ירא שמיים, יוסיף הרבה הרבה כבוד לעם ישראל בעזרת השם.